שלום רב לכם, אנחנו במהדורת חדשות מיוחדת. בכיכר מלכי ישראל היו יריות לפני שעה קלה. עד כה ידוע שראש הממשלה נפגע ופונה לבית החולים איכילוב בתל אביב. אנחנו עוברים עכשיו אל כתבתנו בכיכר מלכי ישראל, איילה חסון. איילה, מה ידוע לך עד עכשיו? ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין. החול יזכור את הגלים, אבל לקצף אין זוכר, זולת ההם אשר עברו עם רוח לילה מאחר. צוות בית הספר, מורים ומורות, תלמידים ותלמידות יקרים, היום אנו מציינים את יום השנה ליום שבו נחצה הקו האדום בדמוקרטיה הישראלית ונרצח ראש ממשלת ישראל, יצחק רבין, זיכרונו לברכה. יצחק רבין, ראש ממשלת ישראל החמישי, הראשון מראשי ממשלות ישראל שנולד בארץ, מפקד גדוד בפלמ"ח והרמטכ"ל השביעי של צה"ל, נרצח לפני 29 שנים. עבורכם, תלמידים, זו ממש היסטוריה, אך היום החשוך והנורא הזה עבורנו ועבור הוריכם חקוק בזיכרון, וכל אחד מאיתנו זוכר איפה היה ומה עשה כששמע על הרצח ששינה את פני החברה הישראלית כולה. אקדחו של יגאל עמיר פגע לא רק ביצחק רבין, זיכרונו לברכה, אלא גם בדמוקרטיה הישראלית כולה. לאחת הבעיות הכואבות שלנו יש שם פרטי ושם משפחה. אמר רבין בנאום שנשא בטקס סיום מחזור של בית הספר לפיקוד ומטה, 3 שנים לפני הרצחו. הוא הוסיף ואמר, זהו צירוף שתי המילים, יהיה בסדר. צירוף המילים האלה, שרבים מאיתנו שומעים בחיי היום יום של מדינת ישראל, הוא בלתי נסבל. מאחורי שתי המילים האלה, חבוי בדרך כלל מה שלא בסדר, יהירות ותחושת ביטחון עצמי מופרז, כוח ושררה, שאין להם מקום. היה בסדר מלווה אותנו כבר זמן רב, שנים, והוא סממן לאווירה הגובלת בחוסר אחריות, ברבים מתחומי חיינו. היה בסדר, אותה תפיחת כתף חברמנית, אותה קריצת עין, אותו סמוך עליי, הוא סממן לחוסר סדר ומשמעת, למקצועיות שאיננה, לבטלנות שישנה. כלומר, בנאומו ניסה רבין ז"ל להעביר מסר חברתי חשוב, והוא שאסור לנו להיות שאננים ויעירים, ועלינו להיות מעורבים חברתית ולא לקבל את הדברים כמובנים מעליהם. במיוחד בתקופה זו, עלינו לנהוג באחריות חברתית, ולכבד כל אדם באשר הוא, גם אם דעותיו ופעילותו שונים משלנו. מותר לנו שלא להסכים, מותר לנו לבקר, מותר לנו למחות ולהביע דעתנו. אך כל זאת במסגרת החוק, בכבוד, באמצעים לגיטימיים וברגישות. כאשר אנו פועלים בדרך זו, אנו מעצימים את ערכי הדמוקרטיה ואת רב גוניותה של החברה הישראלית, שהשונות שבה היא שהופכת אותנו לחברה מיוחדת. יום הזיכרון ליצחק רבין מדגיש את ערך הרעות. הרעות איננה רק חברות, אלא גם קשר נפשי עמוק בין אדם לאדם, שאינו תלוי באינטרסים. הרעות מכילה בתוכה ערכים של נתינה, כבוד ודאגה אמיתית. שיר הרעות, שנכתב על ידי חיים גורי והולחן על ידי סשה ארגוב, היה השיר האהוב ביותר על רבין ז"ל, והמזוהה ביותר עם מורשתו. נכתב בשיר, אך נזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר, כי רעות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. אהבה מקודשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. השיר הזה מלמד כי הרעות בין אדם לחברו חזקה יותר מקשיי הדרך. ערך זה חשוב עד כדי כך שהוכרז באופן רשמי לאחד מ10 ערכי צה"ל. בסימן הרעות ובפרט בתקופה המורכבת הזו שאנו עוברים כבר יותר משנה, אני מבקשת מכל אחד ואחת מכם לכבד את האחר ואת השונה מכם. לנהוג בכבוד ובאחריות חברתית. לקבל דעתו של האחר גם אם איננה מקובלת עליכם. לנהוג בסבלנות ובאיפוק, ובעיקר לאהוב אחד את השנייה, להיות ערבים זה לזה, ולסייע זה לזו בעת קושי. אני בטוחה שתעשו זאת על הצד הטוב ביותר.
ביום הקשה הזה כולנו מייחלים לשובם של כל החטופים והחטופות, להחלמתם של הפצועים ולחזרתם של חיילינו בשלום ובביטחון לגבולות המדינה. היום, י"ב בחשוון, אנו מציינים את יום הזיכרון ה-29 לרצח יצחק רבין. ב-4 בנובמבר 1995, בסיומה של עצרת כן השלום לא לאלימות, נרצח ראש ממשלת ישראל ושר הביטחון יצחק רבין. צעיר ישראלי יהודי חיכה לו עם סיום העצרת וירה בגבו. קורות חייו של יצחק רבין שזורים בקורות חייה של מדינת ישראל. מלוחם ומפקד במלחמות ישראל לראש הממשלה, בניסיון לכונן תהליך שלום. אנו ממשיכים ומציינים את יום הרצח כבכל שנה, כדי לחזור ולהגיד שלא ניתן לעבור את גבולות הדמוקרטיה. לא ניתן לנהוג ולפשוע באלימות. לא נשכח את אחינו ואחיותינו שכבר 405 ימים בשבי. 101 חטופים וחטופות, חיילים, אזרחים וילדים. שאנו כמדינה מחויבים למלא בדחיפות את הצו האנושי, המוסרי, היהודי והישראלי העליון, ולהשיבכם הביתה במהרה. 29 שנה אחרי שנורו 3 הכדורים ששיסעו את החברה הישראלית, השבר הלאומי המטלטל בתולדות המדינה רק העמיק. ב-29 השנים שחלפו, הפצע לא נרפא, הלקח לא נלמד, והחברה הישראלית לא השכילה לעצור את היד האוחזת בנשק ההסתה כדי להרוג דעה. במלחמה הארורה הזו מלווה אותנו הסלוגן יחד ננצח. 2 מילים שנולדו בשעות הקשות של 7 באוקטובר, על מנת ליצור כאן אחדות לאומית, רוח חדשה וחיובית, אחרי הקרע הנורא שפקד את עם ישראל. קרע שהתעצם לממדים מדאיגים בשנה האחרונה, וכמוהו לא ידעה המדינה מיום הקמתה. ביום זה אנו שואלים את עצמנו כחברה, איזו מדינת ישראל אנחנו רוצים ומה עלינו לעשות על מנת שתהיה כזאת מאוחדת? מה אנחנו מבקשים בעת הזו? איזו תפילה נישא? לאחד את הקרעים והשסעים, להדגיש את אחדות עם ישראל, לא רק בשעותיה הקשות, אחדות אמיתית, אחדות ימי אוקטובר 2023, שהגיעה אחרי השבר הנורא. נוצר כאן שינוי שהביא איתו התרוממות רוח בכל מה שקשור להתנדבות, שהקיפה את כל העם, מילדי בית הספר ועד זקני הדור. צריך לזכור, רק אם נאמין בכוחנו ובאחדותנו, תקווה לשלום חיצוני ולשלום פנימי עם עצמנו יגיע. אם אנחנו כחברה נראה דוגמה אישית ואומץ ונפגין סולידריות לאומית, אז הסלוגן יחד ננצח יתפוס ממדי ענק. ליחד ננצח, לאחד ולחבר את העם והמדינה, כי עם הנצח אינו מפחד. יזכור אלוהים נשמת ראש הממשלה המנוח יצחק בן רוזה ונחמיה רבין, זכרו לברכה, חייל, מפקד ומצביע, מדינאי חולם ומגשים, אשר נקטף בכדורי המרצח בין עמנו מעולם העשייה, עולם השלום ועולם החזון. היא נשמתו צרורה בצרור החיים, היא נשמותיהם של אברהם ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, ועם שאר צדיקים וצדקניות שבגן העדן, ונאמר אמן. אהבה מקודשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. על הנגב יורד ליל הסתיו, ומצית כוכבים חרש חרש, את הרוח עובר על הסף, עננים מהלכים על הדרך. כבר שנה לא הרגשנו כמעט, תחברו הזמנים בשדותינו. כבר שנה ונותרנו מעט מרבים שאינם כבר בינינו, אך נזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר.
מתגשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. הרעות נסנוך בלי מילים, אפורה עקשנית ושותקת, מלילות האימה הגדולים, את נותרת בהירה ודולקת. הרעות כי נרייך כולם, שוב בשמך נחייך ונלך, כי רעים שנפלו על חרבם, את חייך הותירו לזכר, ולזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר, כי רעות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. אהבה מקודשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. הרעות כי נרייך כולם, שבשמך נחייך ונלך, כי רעים שנפלו על חרבם, את חייך הותירו לזכר, ונזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר, כי רעות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. אהבה מקודשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. אהבה מקודשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. דברים שאמר יצחק רבין בישיבה הראשונה של הכנסת ה-13. ביטחון איננו רק הטנק, המטוס וספינת הטילים. ביטחון הוא גם, ואולי קודם כל, האדם, האזרח הישראלי. ביטחון הוא גם החינוך של האדם. הוא הבית שלו, הוא בית הספר שלו, הוא הרחוב והשכונה שלו. הוא החברה שבתוכה צמח. וביטחון הוא גם התקווה של האדם. תפילה לשלום, רבי נחמן מברסלב. אדון השלום, מלך שהשלום שלו עושה שלום ובורא הכל. יהי רצון מלפניך, שתבטל מלחמות ושפיכות דמים מן העולם. ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם. ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. עזרנו והושיענו כולנו, שנזכה תמיד לאחוז במידת השלום, ויהיה שלום גדול באמת, בין כל אדם לחברו, ובין איש לאשתו. ולא יהיה שום מחלוקת, אפילו בלב, בין כל בני האדם. ויהיה כל אדם אוהב שלום ורודף שלום, תמיד באמת ובלב שלם. ולא נחזיק במחלוקת כלל לעולם, ואפילו נגד החולקים עלינו. ולא נבייש שום אדם בעולם, מקטן ועד גדול, ונזכה לקיים באמת מצוות ואהבת לרעך כמוך, בכל לב וגוף ונפש וממון. ויקוים בנו מקרא שנכתב, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם באין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אלוהים שלום, ברכנו לשלום. אספד חוסיין, מלך ירדן בהלוויה. יצחק רבין חי כחייל ומת כחייל, למען השלום. אני מאמין שהפעם למען כולנו עלינו להשמיע את קולנו ולדבר בגלוי על השלום. ולתמיד. אנו שייכים למחנה השלום.
אנו מאמינים בשלום, ומאמינים שאלוהינו אחד רצה שנחיה בשלום, ומאחל לנו שלום. ילדי אברהם משלושת הדתות הגדולות חייבים לעשות שלום. אתה לבן, אני שחור, אני חשוך, אתה באור שמחמם כמו אמא ושדואג לך. אתה קטן, אני גדול, אני רוצה, אתה יכול לרקוד, לצעוד קדימה, להיות שלם בין אנשים. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. אני בוכה, אתה צועק, אני טועה, אתה צודק, זאת הצגה שלנו, ואין קהל ואין במה, אולי נשב, ננוח, אתה, אני, וגם תחוף הרוח, ויעברו כל השנים. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. מתוך הנאום האחרון, עצרת השלום, יצחק רבין. השלום כרוך בקשיים, גם במכאובים. אין דרך לישראל במכאובים. עדיפה דרך השלום מאשר דרך המלחמה. אומר לכם את זאת מי שהיה איש צבא ושר הביטחון, ורואה את כאבי המשפחות של חיילי צה"ל, למענם, למען בנינו ונכדינו. אני רוצה שהממשלה הזאת תימצא כל שמץ, כל אפשרות, לקדם ולהגיע לשלום כולל. עצרת זאת חייבת לשדר לציבור הישראלי, לציבור היהודי בעולם, לרבים בעולם הערבי ובעולם כולו. שעם ישראל רוצה בשלום, הוא תומך בשלום. אז בואו נחזיק ידיים, בואו נצבע את השמיים בצבעים של שלום. בואו נקרא לסגול להשארות שלווה, לוורוד הצובע בשמחה,
לירוק המופך את השממה, לכחול שכמעט עבד, שיתפוס מקום ושעולם לא נפסיק לחלום ולחשוב על שלום. עוד יבואו שלום עלינו ועל כולם.